ערב טוב קיסריה. ולאונרדו יודע שהקסם עובד בקולנוע. ויש לו אקדח, אולי זו מתנת יום הולדת. הוא משתמש בו כמו שרק, שרק הוא יודע. נכון? שבחורף הזה הוא החליט לספר על מה שיש לו בלב. הנה מה שכואב, ובקיץ הבא הוא יהיה באירופה, כי שמה לא חם, והוא לא צריך לפחד מה יגידו כולם. מה תגידו? אם בא לכם להיות חברים שלו בזמן הקרוב, יעשה לכם טוב. ביום שישוב הוא עייף ועצוב, אתם תזכרו. יש אנשים יותר חלשים. ומה? והיא רועדת בחדר, עזוב, אל תדליק את האור, עכשיו היא בסדר. אז עכשיו את בסדר. ולאונרדו בטוח, הלב לא צריך לנוח. ואז שוב מתאהב עם ארמונות באוויר, ומוות בטוח, מוות בעיר. אז אם בא לכם להיות חברים שלו בזמן הקרוב, יעשה לכם טוב. ביום שישוב הוא עייף ועצוב, אתם תזכרו. יש אנשים יותר חלשים אפילו ממנה. והיא רועדת בחדר, אז אל תדליק את האור, עכשיו היא בסדר. תראי יפה, היא רועדת בחדר, לא, אל תדליק את האור, עכשיו היא בסדר. עכשיו היא בסדר, היא לא צריכה אותך יותר. אתם יודעים, היא לא צריכה אותך יותר. היא לא צריכה אותך יותר. אני לא צריכה אותך יותר. לא, אני לא צריכה אותך יותר. אבל רוצה שתישאר.